נשארו לכם פחות מחודשיים וחצי להלבין את כספי הקריפטו, הבורסה והנדל"ן שלכם בחול, מבלי להסתכן בפלילים או במאסר. מה אתה אומר, עופר? אני לא הייתי משתמש במילה להלבין. הייתי אומר שיש רצון טוב גם של מס הכנסה וגם של האזרחים לדווח כמו שצריך על הרווחים האמיתיים שהרוויחו בכל העולם. כי מאז 2003 תושב ישראל חייב לדווח על הכנסותיו בכל העולם. כן, חייבים לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להוריד את הסכנה הפלילית, להגיע להטבות בתחום הכנסות, כדי שחלילה לא להגיע לכנסות גירעון. רק כנס הגירעון, לסבר את האוזן, יכול להגיע ל-30% מגובה המס. זה פצצה. שלא לדבר גם על הריביות. גם הריבית על מס הכנסה זה מדד ועוד 4%. זה סכומי מס גדולים מאוד. אז מה עלינו לעשות, עופר? צריך לשבת ולהכין דוחות אמת, ולהגיש אותם למס הכנסה בהקדם. עד מתי? עד לפני ה-31/8/26. כלומר, צריך להתחיל כבר לעבוד. צריך מחר להתחיל לעבוד.